אז שלום כולם, כאן דצ'יבנים גייל ולקוראים אבי, והיום אני רוצה לעשות סרטון סטאפ. טוב, זה לא אני רוצה, זה ביקשו, ואם אתם לא מאמינים לי ואין לכם כוח ללכת לסרטון שיהיה בדיסקריפשן ששם הכל כתוב, אז הנה לכם בדיוק התמונה עכשיו מופיעה על המסך. אוקיי, אז כמו שתראו, הנה התגובה. אתם בטח לא רואים כל כך טוב. רגע, אני אעשה לכם תקריב. אוקיי, הנה התגובה. כתוב פה, תעשה בבקשה סטאפ, מי שלא יודע, זה שאני מראה עם מה אני משתמש, כאילו את המחשב, רמקולים הסניות, אתם מבינים. אז הנה בבקשה לכם. אוקיי, אז בואו נתחיל. אוקיי, אז זאת המדפסת שלי, סמסונג ML 1915-1915, מדפסת לייזר שחור לבן. אז היא במהירות ממש מהירה של 18, אם אני לא טועה, PPM, יכול להחזיק עד 200 ניירות. אוקיי, בואו נראה. יש לזה איכות של 1000 ומשהו, לא זוכר, בין 1000 ל-1500 DPI. מי שלא מבין יכול לחפש את המושגים האלה. כמובן, הכל בדיסקריפשן. הכל. אוקיי. כן, אוקיי, עוד מעט נגמרים ניירות של סמסונג, אם לא הזכרתי. הנה הכל כתוב פה. אוקיי. אוקיי, שיהיה מונוקרום. כן, זה בגלל שאני הכנסתי את הניירות. הנה, אוקיי, רגע, אתם רואים מטושטש קצת. אוקיי, 18 PPM, כמו שאמרתי. 250 ניירות. ו-1200 DPI, אוקיי, מגניב. כן, אז זאת המדפסת. אוקיי, אז נעבור למחשב. לא יודע בדיוק, הוא מחברת סאמה, זה הדבר הכי שאני בדיוק יודע עליו. כן, יש לו פה כניסה לאוזניות ולמיקרופון, מקדימה 4 USB, אחד ניצלתי בשביל המדפסת. אוקיי, אז רק שנייה. אוקיי, בואו נראה. הרבה כבלים. כן, יש לזה הרבה מאוד כניסות USB. אני לא יכול להכניס דיסקים, כי אבא שלי, כאילו, בואו נראה לכם. אוקיי, זה, אני אצליח. רגע. יש לי רעיון קטן. אל תדאגו, זה בכלל לא הורס. אוקיי, אז כן, אני פה הייתי אמור להוציא דיסקים, אבל כן, אבא שלי הוציא את זה בקנייה, בקש שלא שימו. אוקיי, נתק פה גם משהו, זה חשוב לי לדעת. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, או שלא רואים אותו נכון. טוב, עכשיו אני לא רואה את המצלמה, אני מקווה שאתם רואים פה משהו. אוקיי, המעבד דווקא די טוב. אין לי בכלל תלונות עליו, ההפך הוא מעולה. לא רק לחבר עכשיו את הכבל. אוקיי, כן. בואו נראה. אוקיי. אז ככה, אז בואו נראה. הרייטינג שלו זה 5.9. אני מקריא עכשיו Computer Properties. אוקיי, אז הפרוססור, המעבד זה אינטל R, הנה, טוב, כתוב לכם על המסך בדיוק עכשיו, אינטל R Core TM i5 2500 CPU, 3.30 GHz ו-3.60 GHz, וזה אני לא כל כך מתעסק, ואני יודע שה-i5 2500 זה דווקא די טוב. 8 GB רם, זה בשבילי זה מעולה.
כן, אני התקנתי ג'אווה 64 ביט. זהו בעיקרון. בואו נראה, יש לי גם Windows 7 פרופשיונל. זהו בעיקרון על המחשב. אוקיי, אז זה אוזניות. אוזניות אלחוטיות כמו שאתם רואים. אוזניות גיימינג, ככה הם קוראים לזה, של חברת לוג'יטק. אוקיי, בעיקרון כל מה שאני משתמש בו זה או של לוג'יטק או של סמסונג, חוץ מהמחשב. כן, הנה המטען, הנה הצ'ופצ'יק הזה בלעדיו הוא לא יכול להיות איכותי, זה כאילו מה שמחבר אותו. זה גם אגב הכבל שהתנתק לי לפני זה של האוזניות. בואו נראה, אוקיי. כן, לוג'יטק G930 אם אני לא טועה. רגע, כתוב פה, בואו נראה שזה עושה שנייה. יאללה טלפון. אתם רואים את זה? לא. תתמקד על זה. תתמקד. לא. טוב, נראה לכם במסך. וואו, אוקיי. G930. כן, זהו על האוזניות בעיקרון. אוקיי, עכשיו החלק האהוב עליי, הרמקולים שלי. אוקיי, אז כמובן לוג'יטק Z506, 5.1, 5.1, זאת אומרת 5 רמקולים ובאס. הנה הבאס. רואים אותו כזה טוב, אוקיי. אז הנה 2 יש לי פה מקדימה, המרכזי, לא מרכזי, ואחד במסך, איך זה רחוק. אוקיי, כן. יש לי עוד, אוקיי, הורדתי אותם, כי רציתי לשנות מוזיקה. אוקיי, סורי. הנה, זה אני אמור להפנות אותו עכשיו אליי. אוקיי, ממש נוח. האמת היא, כשפעם ראשונה, כאילו כשחיברתי את הכל, כשהכל עבד, כשהתקנתי, פעם ראשונה ששיחקתי בזה באטלפילד, היו מאחורי רגעות וברצינות הסתובבתי, במציאות כאילו, לא במשחק. כן, זה ממש כיפי. הבאס מעולה. אין מה להגיד. המקלדת של... אוקיי, אין לי מושג. A4Tech, לא יודע. שמקלדת, רגילה מקלדת, מה זה? פשוט מקלדת. אוקיי. עכבר. של אותה חברה. שאין לי מושג מהי. כן, זה אין לי מושג מה הכפתור עושה, גלגלת. זה דאבל קליק. זה מעביר בחלונות, כאילו, קדימה או אחורה. אני אראה לכם בדיוק על מה מדבר. הנה. אוקיי, זה משמש כזה. הנה, אני לוחץ עכשיו. כבר. אוקיי, הנה זה. רואים? כן, זה הכל העכבר. מסך סמסונג פשוט, אין לי עליו, אני באמת אין לי... טוב, מיד אחרי מקלט ועכבר, אין לי עליו שום מושג. סמסונג, אם אני לא... אוקיי, הנה. סינק מאסטר 931. מה זה? B. אוקיי. אני עומד להחליף אותו בקרוב, אוקיי? כן, הכרטיס מסך שלי לא משהו. בכלל לא משהו, אני עומד גם להחליף אותו. אוקיי. בואו נראה לי שזה בערך 21 אינץ'. לא נראה לי שזה פחות מ-20. אוקיי. קצת שני אני יכול למדוד פשוט. רגע. קשה להיות קצת עם זה. אוקיי. מה? אוקיי. 12. 15 אינץ'. טוב, לא יודע, אני מודד בעיקרון לזה. זה יכול להיות שהם התכוונו לזה. שזה
12 ועוד 4, כן, זה בעיקרון בערך 20 אינץ'. לא יודע איך אתם מודדים מסך, או איך כולם מודדים מסך, אני מודד רק לפי מה שרואים, לפי זה. וואו, סרטתי 10 קצת, כן, לא נורא. כמו שאתם רואים, יש לי פה dead pixels, פיקסלים מתים, ממש מעצבן, ממש. אבל אין מה לעשות, ככה זה מסך. באמת אין לי מושג מאיפה הגיע, כן? מצלמה ומיקרופון, שבמיקרופון אני לא מרבה להשתמש. הכפתורים האלה, רגע, זה זום. אין לי מושג, פה מצויר וידאו, אוקיי? פה מצוירים 3 אנשים. אוקיי, 3 אנשים, וזה פרצוף בתוך מסך. אין לי מושג מה 3 האלה עושים, אוקיי? כשהוא מודלק, רגע אני אדגים לכם. אוקיי, כשהוא מודלק יש לו כחול. כשהוא מכובה אין בו כחול. היכולת ממש טובה של חברת HP, ממש אוהב את המצלמה הזאת. אני חושב בינתיים מה להראות לכם עוד. נכון, המאוורר. סתם, לא. רציתי להראות לכם את הטלפון, אבל לא שאני יכול. כן, לא יכול. מי שמתלבט, אבל הרוב כבר יודעים. יש לי גלקסי S2, זה הרגיל. אין בו זיכרון, אני לא משחק בו. לא יודע למה יש לי משחקים, אבל אני לא משחק. לא יודע, סתם כדי לנצל את הזמן, יש לי מזגן של תדירן, מאוורר של תדירן. שאיבדתי לו את השלט. מי שחושב כזה, יואו, כזה מוזר, לא כזה מוזר, אבל זה יכול להיות, כאילו, פה מדליקים אותו, אבל לא מחובר לחשמל, יש לו 3 מהירויות, אז אתם מדליקים, אוקיי, מהירות ראשונה, מהירות שנייה, מהירות שלישית, ושוב מהירות ראשונה. פה אני יכול למלות לתוך, רגע, לתוך, אוי, נו, למה שמו לי ככה את הכבל? אוקיי, בתוך זה מים. ואז אני יכול ללחוץ שם על האפשרות שזה יקרא אותי יותר. וזה עובד ממש טוב, וזה אוכל מים. טוחן אותם. אמרתי אוכל מים, כי זה הגיוני. מוד, יש פה מודים שזה משנה את המהירויות, סתם, לא יודע. סתם משהו דפוק להשתמש בזה. מה זה? טיימר. רגע. טיימר, אני יכול לשים את זה עד 7.5 שעות, כן. סווינג, אני יכול לסובב את זה, זה יכול להסתובב ככה או ככה, אוקיי? פה הכל מוצג, כן, אני אראה לכם אחרי זה, וכפתור כיבוי. אוקיי, אז כשמדליקים אותו משמיע צליל לחשמל. אוקיי, הוא לא משמיע צליל. חכה קצת. אוקיי, לא משמיע צליל. לא משנה. אוקיי, אז כמו שאמרתי, לוחצים על און, מהירות ראשונה. אז הדבר הזה שמקרר, כן, אתם שומעים את השיבה שלו, אני בא לשאול, ואז זה מהר, ואחרי שחצי דקה לא קורה כלום. למה זה לא קולט שאין שמיים? אוקיי, לא משנה. מוד, יש זה, שזה מחליף מאוד. למה שאני מצלם פתאום כל הייתי? אוקיי, לא משנה, טיימר, יש עוד טיימר, יש עוד סווינג, אמרתי אחרי נכון להסתובב לצד הזה, ואם אני עושה זה ראינו שמחליף לבד בזה. תודה שצפיתם,
לייק, סאבסקרייב וקומנט, ונתראה בסרטון הבא.